שלום לכולם, מדבר מישל מ-PC Galaxy. היום אני הולך לפנק אתכם ב-review על לוחם די מגניב של אסוס מסוג Z170 Sabertooth Mark 1. זה ברמה העקרונית לוח חיים שלנו, זה ככה הוא מגיע בפקג'ינג. לוחם נורא נורא כבד. יש לנו פה קצת קשקושים ומידע לגבי כל מה שיש לנו בתוך הלוח, בין אם פה, בין אם מאחורה. אני חוזר ואומר, הלוח הזה מאוד מאוד כבד, ותכף אתם גם תבינו למה. אז בואו נראה מה מגיע לנו בקופסה. השלב הראשון שלנו באמת היה להוציא את הלוחם מהשקיות שלו, וכמו שאתם יכולים לראות, מדובר פה על לוחם עם מעטפת, עשויה ממתכת, מאוד מאוד כבד. הלוח הם עצמו מאוד מאוד מסיבי, יש לו משקל מאוד מאוד גבוה, ואני יכול להבין למה עם כל הכיסויים האלה של הטאף ארמור שלהם. אתם יכולים לראות באמת שהכל נראה באמת מושקע ברמה מאוד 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 גבוהה. תכף אנחנו נדבר קצת על פרמטרים ונתונים, בינתיים בואו נראה מה שלנו בתוך הקופסה. דיסק, אפשר לזרוק אותו לפח כמו תמיד, אין לנו מה לעשות איתו. Reliability, באמת אסוס באמת משקיעים לנו פה קצת משהו שהוא מעבר. התחייבות לאיכות ולאמינות, זה מאוד מאוד יפה מצידם. עדיין מדובר פה בסך הכל על חוברות ודברים. חוברת הדרכה, כמו שיש בכל לוחם, לא מעניין אף אחד, גם אותו לפח, אלא אם כן אתם ממש לא יודעים מה אתם עושים. יש לנו פה מדריך בשביל ה-M.2 מיני, שזה נחמד, למרות שזה גם כן לא תורה מסיני. יש לנו נדע על הלוחם הספציפי של הטף, שזה מאוד מאוד יפה מצידם. 5 שנות אחריות, זה לא דבר רע בכלל. וכמה סטיקרים בשביל להדביק על המארז, או אם אתם סתם אוהבים על האוטו, או איפה שאתם לא רוצים. יש לנו פה קיבלי סאטה, יש לנו פה 4 סך הכל, שזה, אני חושב שזה די סביר. הייתי שמח לראות 6 לפחות, אבל לא נורא. יש לנו כיסוי בשביל המעבד. יש לנו גם כן פה את החיבור של כל הפרונט IO, שזה ה-HDD LED, פאוור והכל. זה די סטנדרט, נהיה האמת, אני אף לא משתמש בזה. יש לנו את הפלטה האחורית, בק IO, מאוד מאוד יפה, צבע שחור, מאוד, מאוד מתאים מבחינת צבעים ללוחם. יש לנו פה שתי ברגים, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה, אבל יש לנו פה שתי ברגים של M.2 בשביל לחבר, כי הסך הכל הלוחם הזה כן תומך בשתי חיבורי M.2, וזה ממש ממש מגניב, אז אפשר לשמור. יש לנו פה כבל SLI, שזה דבר שאני קצת מאוכזב על אסוס. לוחם ברמה כזאת באמת יכול לקבל כבל SLI, אם לא הקשיח, לפחות שיהיה בצבע שחור, שיתאים לכל הבניות שלנו, כי הצבע הזה ממש לא קשור לשום בנייה שאי פעם נתקלתי בה, אולי בתקופות ה-Z97, שהיה להם PCB ו-PCH והכל בצבע זהב שם, זה ממש לא מתאים לפי דעתי, אבל לא נקטור אותם לגמרי. אמור להיות לי פה PCB של PCI Express שמתחבר לנו בשביל ה-M.2, שמתחבר דרך PCI Express עצמו, אבל אני מניח בגלל שזה קופסה של סקירות, אחד הסוקרים פשוט שכח את זה כשיחזיר את זה או מה שזה לא יהיה, אתם מקבלים את החיבור הזה שמתחבר דרך ה-PCI Express וה-M.2 מתחבר ישירות עליו, אבל כמו שאני אמרתי, כנראה אחד הסוקרים פשוט שכח את זה אצלו, או אין לי מושג. ישראל, מה לעשות? אוקיי. אז אחרי שאנחנו פתחנו והתעסקנו ופירקנו חצי מהקופסה, בואו נראה מה יש לנו בלוחם עצמו. הלוחם הזה, באמת כמו הסטנדרט של כל ה-Z170 בימינו, יתמוך לנו ב-4 חרצי זיכרון, כאשר האוברקלוק המוצר זה 3200, בפועל, ככל הנראה, אתם תצליחו להגיע ליותר. תומך בסוקט 1151, זאת אומרת, סקיילקים למיניהם. ואחד הדברים שממש ניכרים בלוחם הזה, זה באמת כל הברזלים האלה. כמו שאתם יכולים לראות, באמת דבר מושקע, נראה טוב, איכותי, הלוחם כבד מאוד, יש לו משקל מאוד מאוד מסיבי. מבחינת שילוב צבעים, אני אישית מאוד אהבתי,
סך הכל מראה קרבי, שזה מה שאני מניח הם ניסו להשיג. באמת מבחינת השילוב הצבעים, יש לכם את הסגנון של ה... הייתי אומר קמל פלאש כזה, האפור USA סגנון. יש לכם פה את ה... זה עשוי במתכת, ממש ממש נראה יפה. לגבי פאוור פייזים ולגבי כל העוצמה שיש ללוחם הזה, בנושא האוברקלוקינג והכל, מדובר פה על 8 פאוור פייזים פלוס 4 דיגיטליים, סך הכל יש לכם 12, משהו מסיבי ביותר. לוחם ממש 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 יפהפה. בנושא החיבוריות, יש לנו, נתחיל שלב שלב, יש לנו חיבור של USB 3.0 קדמי, 4 דימים לזיכרון, כמובן המעבד שלנו. בנוגע חריצי PCI Express והכל, יש לנו תמיכה מלאה ב-SLI, זאת אומרת יש לנו שתי כרטיסי מסך, 1 ו-2, כאשר יש לנו עוד חיבור בשביל PCI Express ל-M.2 למיניהם, או שזה NVMe, או שזה מחובר דרך PCI Express, או דרך חיבור ה-M.2 שאנחנו יכולים לראות אותו כאן, שתי הצדדים, יש לנו פה 2, פשוט צריך לפתוח אותו עם, בו, עם מברג, ויש לכם מקום לחבר את ה-M.2 שלכם, שזה ממש יפה. המיקום שלו ממש יפה בעיניי. מבחינת חיבוריות של ארדיסקים, כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו פה תמיכה ב-8 ארדיסקים, שזה ממש יפה, לפי דעתי. אבל שימו לב, ברגע שאתם תחברו את ה-M.2, יתבטא לכם שתי חיבורים. לא שזה קריטי, אבל בסך הכל שימו לב לכך. אני מאוד מאוד אהבתי את זה. 8 חיבורים ל... ארדיסקים זה דבר מאוד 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 מגניב, מאוד יפה בעיניי. יש לכם סאטה אקספרס, צמיחה בסאטה אקספרס פה, שזה ממש מגניב. מבחינת מעבררים, בואו נבדוק כמה יש לנו. יש לנו פה 8 חיבורים למעבררים. 8 חיבורים למעבררים, כאשר כמובן יש לנו פה גם כן חיבור של פאמפ ו-CPU פן, אבל עדיין, 8 חיבורים זה המון. כמובן שיש לנו חיבור לתאנדרבולט, יש לנו חיבור ה-HD אודיו הקדמי. מבחינת חיבורים מאחורה, כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו פה 4 חיבורים של USB 2, יש לנו USB Type-C, יש לנו USB 3.1, עוד USB 3 עם מתח גבוה. מבחינת וידאו, יש לנו DisplayPort, יש לנו HDMI, יש לנו כל כך הרבה חיבורים שזה ממש מדהים. יש לנו פה מתג של BIOS Switch, במקרה שיש לכם איזשהו תקלה באוברקלוק שעשיתם והמחשב לא עושה, והלוח לא עושה פוסט, אתם יכולים להחליף את הביוס שלכם. סוג של ריסט, אם תרצו לקרוא לזה, שבא לכם. כמובן 7.1 עם מציאה אופטית, זה דבר שאני לא מרחיב בנושא, כי זה די סטנדרט בימינו. מה הדעה שלי לגבי הלוחם הזה? ובכן, הלוחם הזה מאוד מאוד יפה. אני באמת חושב שזה לוחם שמצדיק את המחיר שלו. אני לא אומר שאני... זה לא אומר שאני מסכים עם הסיבה לקנות לוחם כזה. עדיין פה מדובר על לוחם שהוא מעל 1,200 שקלים. זה לא לוחם זול בכלל. אני אישית חושב שכל משהו מעל 1,100 פלוס מינוס, אני באמת מאמין שאפשר ללכת כבר על ה-X99 עם הסוקט והמעבד המתאימים לו. סך הכל אני רואה לאן זה מקוון, זאת אומרת זה כן מאוד יתאים לבניות מסיביות עם מארזים שהם פול טאוור או מיד טאוור גדולים, כאשר השילוב צבעים זה שחור אפור או שחור לבן. מבחינת שילוב הצבעים זה ממש ממש יפה. מה גם שתמיד אפשר לפרק את כל הכיסוי, הברזל הזה, שזה סך הכל בסדר, כן? זה מביא לך את האפשרות למודולריות, כמובן, זה נותן לך את ה-PCB השחור. אין פה יותר מדי מה להתקשקש בנושא. לחוות דעת אישית לגבי הלוחם הזה, בתג מחיר של 1,200 שקלים, אני קשה לי מאוד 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 לבוא ולהמליץ לאנשים שיכולים לקבל את אותה תמורה מהלוחם שדווקא התחרות שלו לא באה מג'יגאבייט או מ-MSI או מכל החבר'ה שמסביב, מאותה חברה, מהאסוס. למה לא לקחת ROG במחיר הזה? או בהתאם, למה לא לקחת, אני יודע, לוחם שהוא ייתן לכם לא פחות כמו ה-Z170A או ה-Z170 Pro Gaming ב-20-30-40% פחות מהמחיר. למה ללכת ללוחם כזה מסיבי? ובכן, זה לוחם די נישתי. זאת אומרת, זה לא יתאים לכל בנייה, ואם אתם תשאלו את רוב המרכיבים או את רוב החנויות
או את רוב המוכרים, הם לא ימליצו לכם על הלוח חם הזה, מאחר ויש אלטרנטיבות שהן לא פחות טובות, ו... או אם אתם רוצים כבר ללכת על אותו טווח מחירים, יש אלטרנטיבות אחרות שהן גם כן הרבה לא פחות טובות, כמו של ה-MSI M7, ויש לכם את הגיימינג 7 של ג'יגאבייט, לוחות הן גם כן מדהימים. יש לנו רק חיבור USB 3.0 קדמי בצד אחד, חיסרון שאני חושב שיש לכם פה עוד חיבור ל-USB 3.0, לא יודע. זה שמקמו אותו למטה לא בהכרח הופך את זה לבסדר. אני לא יודע, אני ממש ממש מפריע לי הנושא הזה מבחינה אסתטית, כאילו למה לא ראינו גם בג'יגאבייט שאפשר לעשות את שתיים אחד ליד השני, למה פשוט לשים אחד שהוא למטה, למה לזרוק אותו כזה רחוק? זה יכול להפריע מאוד מאוד מבחינת סידור קבלים. אבל בסדר, אפשר להבין פלוס מינוס מעני שעדיין אין הרבה מארזים שתומכים בשתי, סך הכל ארבע, כאילו, חיבורי USB 3 קדמיים. אני יכול להבין את זה, עדיין קצת מפריע לי כי אנחנו רואים שכן יש מקום, ג'יגאבייט עשו את זה, גם MSI עשו את זה, מבחינת מיקום אין בעיה, אתם יכולים לעשות את זה אחד ליד השני, אחד מאחורי השני, יש הרבה הרבה וריאציות שונות. יתרונות של הלוח חם הזה, פאור פייזים לאוברקלוקינג, מדובר פה על לוח חם אינטנסיבי, חזק מאוד לאוברקלוקינג עם קירור ממש ממש מסיבי לדירם שלנו מסביב ל... פאור פייזינג, שזה מאוד יקל לנו על אוברקלוקינג, סך הכל ישמור לנו על טמפרטורה מאוד יציבה, וטמפרטורה יציבה בסופו של יום ניתן לנו גם כן אוברקלוק יותר יציב. אין מה לעשות, ברגע שהטמפרטורה גבוהה מדי, האוברקלוק מתחיל לאבד קצת מהיציבות שלו. סך הכל, הלוח חם הזה, אני חושב שהוא כן עושה את שלו. אני עדיין לא חושב שאני יכול להמליץ עליו בלב שלם, מאחר והאלטרנטיבות האחרות, גם של אותה חברה, כמו ה-ROG, יש לכם את ה-Hero, יש לכם את ה-Genie, יש לכם את ה... כל כך הרבה לוחות הם שיתנו לך את האפשרות באמת לתת לכם את הפוש הזה, ייתן לנו תמורה, לא הייתי אומר הכי טובה למחיר, אבל כן ייתן לנו תמורה למחיר שלו. זאת אומרת, אנחנו כן מרגישים, אני מרגיש פה לפחות שיש פה לוח הם איכותי, יש לו משקל, סך הכל נותן לנו את כל הפיצ'רים שאנחנו רק רוצים, נותן לנו את האפשרות של המודולריות. אם אנחנו לא מתאים לנו כל הבלגן הזה, אנחנו נפרק אותו פשוט כמה ברגים וזה בחוץ. אהבתי 8 חיבורי סאטה, אהבתי תמיכה בטנדרבולט, אהבתי תמיכה ביותר מ5 מעבררים, שכולנו יודעים שהתוכנה של אסוס בקטע הזה עושה חייל, באמת, אני באמת חושב שזה אחד הדברים המגניבים. תמיכה ב-USB, יש המון המון חיבורי USB, אמנם לא USB 3.1, אבל עדיין יש לנו המון תמיכה ב-USB, ממילא אנחנו לא צריכים יותר מדי. ואוברול, האסתטיקה של הלוח חם באמת באמת מגניבה אותי, אני ממש ממש אהבתי. אני מאוד מקווה שאתם נהנתם מהסרטון, סך הכל אני באמת חושב שהלוח חם הזה כן עשה את שלו. ואם אתם אהבתם בסרטון, תנו לנו בלייק למטה, אם אתם לא אהבתם בסרטון, תנו לנו גם כן בדיסלייק, הכל בסדר, החלטה שלכם. בכל אופן אני אשמח אם תרשמו לאתר, בכל זמן אשמח אם תגיבו לנו ותכתבו אם אתם אהבתם את הסגנונות האלה, אם אתם אהבתם, מה דעתכם על התפאורה ברקע, עושה לכם את זה, לא עושה לכם את זה, סך הכל אני מנסה פה להשקיע קצת מעבר. יש לכם איזה שהם שאלות, טענות, בעיות, תקלות, דברים כאלה, תרגישו חופשי. דרך האתר יש לנו צור קשר, להזכירכם גם יש שנפתח לנו את הערוץ בית ספר למחשבים, שמאפשר לכם ללמוד קצת יותר לעומק על הרכיבים השונים בצורה כללית יותר, מאשר פרטנית כמו ריוויו על לוחכם. אני מאוד מקווה שאתם נהנים. נתראה בסרטון הבא, חבר'ה.